ערב השקה לספר שלי, לא מעודן, שיצא בהוצאת טליקון, סדרת פגסוס ב-2011. שחר סיוון, מסטודיו נמלה, חברה של אוטליה, אחראים על הארגון היפה הזה, וכל האנשים שבאו לכבד אותי. מאוד מאוד אהבתי את האמירה החברתית. אני גם כן כתבתי ספר שהוא בעצם מאוד מאוד חברתי, כתבתי את מכתוב. אני חושבת שהשאיפה שלי הייתה, אם הייתי משוררת, זה לכתוב את החברה כמו שסיגל רואה אותה. מאוד מאוד ישיר, מאוד מאוד כנה, מאוד מאוד חשוף. לחיצה על קפיץ עת כדורי, אני ממריאה על כיסא דמוי אור למשרד מאובזר. אני כפוית עבודה. מרוויחה דקה ועוד דקה ודקה על חשבון משלם החשבון. לוחשת בנתים ונעצים, מהנהנת, מחייכת חריפה בשביל תוספת התייעלות, 31 שקלים ו-7 אגורות, מענק פרישה, ניהול ימי הצהרה. מעליי מנהל, מעליו מנהלן, ומעליו אוכל לחשב את מעמדי בפורמט אקסל לתיק ניקוי מספר 910-0263. אני סולל לדרכי למשרד מהודר משלי, בגמה 23, עם פקידה וקרן השתלמות וביטוח חיים, בניקוי ריסק וביטוח נזקקים ומנהלים, במקרה של מחלה קשה או מוות, ו-0.4% לבד לתלושי קנייה בחגי ישראל. אני עובדת 50% משרה. אני לא כותבת שירה כבר שנה. אין לי זמן. סליחה. והרבה מאוד אנשים כותבים שירה לכאורה, אם בחרוזים או לא בחרוזים, עם מילים יפות יותר או פחות, אבל כשלמישהו יש את זה, אתה יודע את זה כבר מההתחלה, ולסיגל יש את זה באופן ודאי. היא משוררת, לא במרכאות ולא רק בזכות זה שהיא כתבה ספר ראשון וזה יצא בהליקון, אלא פשוט חד וחלק יש לה את זה. אמרנו, הערב היה מקסים וחייכנו. דימיתי שוב את דבריי העצלים המתארחים בשמש ונצבעים זהב בשיטותיי ורחובות. איך מילים רבות כל כך עבדו בין שנינו? חמקנו ברמזורים, במעברי החצייה, במוניות שירות בלי דף, בלי עת שינחם. בגינות החרבות, שם התנמנמתי, התגלגלו לראשיתן, לאותיות ומלמולים ושפת הגוף אשר בינינו, אל הנוצות המכחילות שבזלבך המפואר. הרי ישנתי, ואיך אפשר, שאלתי, להמשיך ולאהוב כשאין מילה כתובה או אות? מה צפוי לנו? תנועות שלא למדנו לתרגם? תמיד נחזור לשאלת הכוונה ונעימת הכל. אך מה הטעם לדבר על מניעים, על משמעות, על אותה שפה המרעידה בתוך הפה ונעלמת? כשקראתי את השיר הזה, חשבתי שללא העת המנחם והמתעד, אין משמעות למילים ולשפה. הן כמו מתפוגגות ברוח ונעלמות. ואני חושבת שהכוח בשירה של סיגל, העוצמה האדירה שלה, נובעת מהיכולת המופלאה הזאת שלה ללכוד מצבים של יום-יום ומילים של יום-יום ולא לאפשר להן לחמוק. כן, הכרתי את סיגל בעצם, שתינו הוצאנו ספר בהוצאת אליקון. והספר של סיגל מאוד חזק בעיניי, האופן שבו היא מצליחה ללכוד את המציאות, היא לא מאפשרת למציאות לחמוק, והיא בעצם מחייבת אותנו, את הקוראים, להישיר מבט לדברים שבדרך כלל מאוד נוח להתחמק מהם דווקא. זהו שיר צו המעצר. אם לא תשימו לב, זמנכם יהיה קצר מנסו. אם לא תהיו ערניים, יבוא שוטר, יבוא שוטר, כמו שור זועם, חרמן על בד אדום. זהו שיר הבד אדום. אם לא תברח, ייקח רק זמן קצר שיתפסו אותך, ואל תאמר שלא אמרנו, שלא הייתה פה הזהרה על פשעך. רק תנסה להתנגד, למה? זו לא המטרה לדעת. שלב בבקשה את הידיים מאחורי גבך,
זה שיר אותן ידיים שביקשו לשיר מכלוב זהב. אז אל תאמר שלא הזהרנו, שלא היו כאן תמרורים עם פס אדום, זה פזמון הפס אדום. עכשיו בבקשה תשתוק, אין צורך לדבר. עדיף שתהיה בשקט, שקט, תיעלם, תהיה קטן, תהיה כמו אין.